ת' וסדף ס' טס, ת' רב לרבי בי נחיתא. רב שלח לרבי איגרת שלומים. איגרת שלומים זה הכוונה לדרוש משלמה. ובין השורות הוא תלה לו את השאלה הזאת. האחים ששיעבדו, מהו? אחים שקיבלו ירושה והם שיעבדו את הירושה שלהם. האם אפשר לגבות מזה את המזונות לבת או את הפרנסה, היינו, את ה-10% נדוניה שמגיע לה כשהיא מתחתנת? יוסיף רבי יקמי, כשרב קיבל את המכתב, כשרבי קיבל את המכתב, רבי ישב לפניו. אמר ליה, מכרו או משכנו? איזה סוג שיעבוד הם שיעבדו? אמר ליה, אז רבי ינה, מי נפקא מינה? בין מכרו. בין שמשכנו, ישכנו, מוציאין לפרנסה, היינו לצורך הנדוניה של ה-10% מהנכסים, והם מוציאים למזונות. שואלת הגמרא ורב, מה באמת הוא הסתפק? אם מכרו כה מבו אלה נכתוב להם מכרו, אם משכנו ישכנו כה אלה, נכתוב להם משכנו. עונה הגמרא, רב תרוויוכו אלה, וסבר, איכא תבנה ליהם מכרו. אם אני אשאל מה הדין אם היתומים מכרו, אז אני חי שלח לי דמוציאין. אז כל שכן שמשכנו מוציאין. אבל איש הלך לי אין מוציא. הכתי משכנו, קמי באה לי, אני לא יודע תשובה. איכא תבנה למשכנו, אז איש הלך לי דהן מוציאין, כל שכן מכרו, איש הלך לי מוציאין, הכתי אולי מכרו, הכתיקא מבואי אלי אולי לא מוציאין. אז מה אמר רב? לכתוב לי שיעבדו. ומה אחי ומה שמע אחי. ובאמת רב גם כן ענה, רבי כשקיבל את השאלה ענה, בין כך ובין כך. למז... לפרנסה מוציאים ולמזונות לא. ורבי יוחנן אמר אחד זה ואחד זה אין מוציאים. רש"י אומר אחד לפרנסה ואחד למזונות. איבה ילאו לרבי יוחנן לא שמיע עליהו די רבי, והיא שמיעה עליהו ומקבל ליהו. עובדיל משמיע עליה ולא מקבל ליהו והוא חולק על רבי ואומר שגם לפרנסה לא מוציאים ממישועבדים. תושמדייתמר, מי שמת והניח שני שתי בנות ובן. אז בעצם הבן אמור לקבל את הירושה, אבל צריך לתת 10% לבת הראשונה, ואחר כך ממה שנשאר 10% לבת השנייה, והשאר הבן יורש. ומה קרה? וקדמה הראשונה ונטלה איסור נכסים. ולא הספיקה השנייה לגבות. למה? כי עוד לא התחתנה או משהו כזה. עד שמת הבן. ועכשיו שהבן מת, מי יורש אותו? שתי אחיות שלו. מה נעשה? האם נגיד קודם כל וכל השנייה תקבל איסור נכסים ואת העודף הם יחלקו בשווה או שלא? אמר רבי יוחנן שנייה ויתרה אין לה איסור נכסים אלא יחלקו את כל הירושה שווה שווה זאת אומרת הבת הראשונה הרוויחה אמר רבי חנין הגדולה מזו אמרו מוציאין לפרנסה ואין מוציאין למזונות מוציאים ממשועבדים לפרנסה. ואת אמרת שנייה ויתרה? ככה שואל רב חנינה את רבי יוחנן. למה אתה אומר שנייה ויתרה? הרי את האיסור נכסים יש לה כוח לגבות ממשועבדים, כל שכן פה שזה נמצא. אומרת הגמרא, ואם היא סנמלה, מה נאמרה? אם רבי יוחנן לא שמע את זה, שיגיד לו מי אמר? מוכר מכאן שרבי יוחנן הכיר את הדין של רבי. ובכל אופן הוא נשאר בעמדתו. זאת אומרת שמיע לי ולא קיבלה. אומרת הגמרא לא בדיל מלא עולם לא שמיע לי וכי שמיע לי עכשיו מרב חנינא כבין. אבל עדיין זה לא רלוונטי לגבי הדין של שתי הבנות עם האח שלהם. למה? ושאני אתם דהי כרווח ביתה. כל הסיבה שנותנים איסור נכסים למה? כי אנחנו אומרים בטח האבא רוצה לתת לבת שלו נדוניה, הוא לא רוצה לשלוח אותה ריקם. אבל פה, שהיא מקבלת ירושה, יש רווח ביתה, במקרה כזה בכלל לא מגיע לה נדוליה. אומר לרבי, אמר לרבי, השאלה מעתה אשכחה מציאה בעלמא, אם הבת תמצא איזה מציאה של הרבה כסף, דהי כרווח ביתה, אוכנה מדולה להבין אלא איסור נכסים, וזה נראה תמוה. אמר לו, לא, לא הבנת אותי. אנו התכוונתי שאלה רווח ביתה מהנה נחזיקו אמיניה? לא מסתם איזה מציאה צדדית. אמר המימר בת יורשת תביא. אמר לו רבה שלה המימר, מה אתה מתכוון שאתה אומר שהיא יורשת? זה שהיא מקבלת את האיסור נכסים זה בגדר ירושה. אילו באי לסילוקה בזוזו אוכנה מדולמציה לסילוקה? היא לוקחת מכל אחד מהנכסים 10 אחוז? אמר לה היא באה לסילוקה בחד הערה, אורכי נאמר דלומצי מסלק לה? תן לה קרקע אחת ששווה 10%. אמר לו, הנה, אי אפשר. זה שיטת המימה. רב אשי אמר בת בעלת חוב אביה. זאת אומרת שאפשר לסלק אותה בזוזה בחד הערה. ואף המימה רד הרבה. דאמר רבניום עברי לרבי נחומי. אבקאים נקמי דמימה ועתה יאית איתה לקמי. דאבת קובעיה איסור נכסים. וחזיתא לדעתי ראיתי את דעתו של המימר די באי לסילוקה בזוזה, הווה מסלק לה. דשמי מאחיד דאבו כאמרלה שמעתי מאחים שהיו אומרים לה אילו הווה לן זוזה סליקנה בזוזה. היינו מסלקים אותה בכסף מזומן. והמימר שמע את זה ואישתיק ולא אמר לו ולא מידי. זאת אומרת שהמימר חזר בו. ואהשתו דאמרת בעלת חוב אביה. מי הבל חוב? מי חייב לה? זה אבא או זה אחי? האם ההגדרה הזאת כאילו אומרים, כאילו האבא חייב והיה לה חוב? או האחים? מה הנפקא מינה? למה הנפקא מינה? למי גיבה לבינונית שלא בשבועה? בעל חוב שבא לגבות, מישהו שבא לגבות את חובו מזה שחייב לו, הוא גובה מבינונית והוא לא צריך להישבע שבועה. אבל אם הוא בא לגבות מהיתומים, הוא צריך להישבע והוא לא גובה רק מזיבוריס. אז מה נפקא מינא למי גביה לבינונית שלא בשבועה או בזיבורית בשבועה? זאת אומרת אם היא בעלת חוב של האבא האבא היה חייב לה אז היא באה לגבות מהיורשים מיורשים לא גובים רק מזיבורית ורק בשבועה אבל אם הם חייבים לה אז היא גובה מהם מבינונית בלי שבועה איזה שבועה? שלא קיבלה על חשבון הנדוניה שום דבר בצד מאי? תושמע דרבי נהג ביה לברת דרב אשי ממר בריידר רב אשי בבינונית ושלא בשבועה. רב אשי נפטר וכשחיתנו את הבת אז כשגבו עשירית נכסים מהאח שלה היינו ממר בריידר רב אשי גבו מבינונית בלי שבועה. ואילו מהנכד של רב אשי זאת אומרת מבריידר רב סמה בריידר רב אשי כנראה רב סמה כבר נפטר והיו צריכים לגבות מהנכד אז גבו ממנו זיבורית בשבועו זאת אומרת שהחשיבו את הבנים כחייבים, את מר בריילר אבשי, שהוא האח, הוא חייב. זה לא חוב של האבא. שהלך לרבניכם בריילר, רב יוסף, לרבה בר אבוני זוטה מן הרדואה. כי את יהא היתת לגבך, שתרגיע לפניך אותה אישה, אגבה איסור נכסים אפילו מאיסטרובלה. איסטרובלה זה המושב שמעמידים מעל הר והוא החשיב את זה כמו קרקע. אמר רב אשי כי אבינה ברב כהנא ומגבילנה אפילו מעמלה דביתה אפילו מהעמלה שהיו גובים מהבתים היינו דמי שכירות גם משם זה נקרא קרקע שולח ליה רב ענן לרב הונא הונא חברים שלם שלום כי את יהייתת לקמח שתגיע אותה אישה לפניך אגבה איסור נכסה תגבה לה תגבה בשבילה איסור נכסים אבי יתיב רב שישס קמי, בשעה שרב הונא קיבל את המכתב רב שישס ישב לפניו. אמר לי, אז רב הונא נותן פקודה לרב שישס. זיל אימליה, לך בחזרה לרב הנא ותגיד לו בלשון הזה. ובשם תהיה האמן דלא אמר לי. כי הוא אומר יהיה נידוי למי שלא יגיד לו בלשון הזה. זאת אומרת רב הונא הקפיד שרב הנא קורא לו הונא חברי, מה תגיד לו? ענן ענן מה אתה מתכוון שאני אגבה ממקרקע או ממטלטלת? עוד שאלה, שואל רב הונא, ומן יטיב בי מרזיחא ברישי, בי מרזיחא מי יושב בראש, ככה שלח לו חידה. עזל רב שיישס לקמי דה רבנן, עכשיו רב שיישס לא רצה שרבנן יקפיד עליו כשהוא אומר לו מילים כאלה, אז הוא אמר לו תראה, מה רבה אתה הרב שלי, ורב הונא רבי דה רבה, רב הונא הוא הרב של הרב שלי, הוא רב שלך גם ושמעו תשמית מן דלא אמר לי, הוא גם אמר נידוי מי שלא יגיד לך. ואילב דשמית אם הוא לא היה מנדל לא אבק אמין, לא הייתי חוזר על דבריו. ומה הוא אמר? ענן ענן ממקרקר וממטלטלת. ומן יתיבי מרזיכי בריישם. אזל רב ענן לקמי לרב עוק, דמר עוקבה. אמר לו חזימא רייכי שלח לי רב עונה ענן ענן. ועוד הוא שלח לי חידה מרזיכי דשלח לי, לא ידע נאמני, הוא בכלל לא יודע מה זה מרזיכי. מרו אז אמר לו מרוק, ואמר לי, אי, איזה גופה, איזה גופה דה, איך אהבה ספר לי את גוף הסיפור, איך זה התחיל, מה אתה שלחת לו? אמר לו, אחי ואחי אהבה אה מעשה, ששלחתי לו אונה חברים. אמר לו, גברי דה לא ידע מה עם מי הוא מרזיכי. שלח לי לרב אונה אונה חברים? לא עשית טוב. מה עם מרזיכי זה אבל. דכתיב, כה אמר השם. אל תבוא בית מרזח. היינו, לא להתנהג שם באבלות. אומר בואו מנין לאבל שמסב בראש. שנאמר, אבחר דרכם ואשב ראש ואשכון כמלך בגדוד כאשר אבלים ינחם. רגע, ינחם? ינחם האחרים משמע, יושב בראש זה שמנחם את האבלים. אמר רב נחמן בר יצחוק, ינוחם כתיב. מה זאת אומרת? הרי אין ניקוד. רש"י נותן לנו כאן כלל בדקדוק. אין לומר פתח בשום אות, אלא אם כן א' או ה' סמוכים לה. או על פי הנקודה שתחתיה. ובמקרה כזה, היא באה במקום אות. כאילו, כאילו כתיב ינחם, אבל כיוון שלא כתיב כאן א', על כורח על פי המסורת אתה קורא, ינוחם. וזה המנוחם עצמו, זאת אומרת שמדברים על האבל שהוא המנוחם, הוא יושב כמלך בגדוד. מר זוטרא אמר מאוכל ושר מרזיח שרוחים. הסבר הפסוק זה שמר וזח נעשה שר לשרוחים. טוב, נחזור לענייננו אמרו ואילכסה, ממקרקע ולא ממטלטלה, בין למזויינה, בין לכתובה, בין לפרנסה, פרנסה הכוונה לנדוניה שצריכים לתת לה בת, לאיסור נכסים. כן, ותוספת כבר מציינים שפירשנו לעיל, שבזמן הזה כולם גובים ממטלטלה מתקנת הגיונים. אומרת המשנה המשליש השליש מעות לביתו. הוא מסר כסף לאיזה... שליח, לאיזה אפוטרופוס, לאיזה שליש, איזה ממונה. אומר לו, תקנה לבת שלי שדה, או תיקח, שיהיה לך, לתת לה נדוניה כשהיא תתחתן. והיא אומרת, נאמן עליי בעלי, תן לו את הכסף לבעלי, הוא כבר יעשה עם זה, הוא לא יגנוב אותי. אז הוא לא יקשיב לה. יעשה השליש משהו שלש בידו, דברי רב מאיר. מינו אותך לקנות שדה, תקנה שדה. למה? מצווה לקיים דברי המת. רבי יוסי אומר, וכי אינה אל השדה והיא רוצה למוחר, הרי היא מכורה מעכשיו. בוא נגיד שקנית על השדה היא לא יכולה למכור, יכולה למכור. אז הנה, כאילו היא כבר מכרה, תן לה את הכסף, תשמע לה. באמת דברים אמורים בגדולה, שהיא יכולה למכור, אבל בקטנה, אין מעשה קטנה כלום, אז במקרה כזה לא שומעים לה. מי אומר את הבאמת דברים אמורים האלה? נראה מיד בגמרא אם זה שייך לרב מאיר או לרב יוסי. תאמר רבונו למשליש מאות לחתנו, לקח ממשדה לביתו. והיא אומרת, יינתנו לבעלי. מן הנישואין הרשות בידה. מן האירוסין יעשה השליש מה שהושלש בידו דברי רמי. אז דבר ראשון ראינו שרמי הוא מודה אחרי הנישואין. רב יוסי אומר הגדולה שיכולה למכור בין מן הנישואין בין מן האירוסין הרשות בידה. קטנה בין מן הנישואין בין מן האירוסין יעשה השליש מה שהושלש בידו. מהי בעיניים? אילי מרק, אילי מרק, מקרה שקטנה מן הנישואין היא כבעיניים. דרבי מאיר סבר הרשות בידה. ואת הרבי אותי למי אמר אפילו מלנישואים נעמי דווקא גדולה היא. אבל קטנה לא. אי מסייפי. אבל בקטנה אין מעשה קטנה כלום. מי אמר את המשפט הזה? האמן קטן אלא. היא למר רבי יוסי אומר יש אשמת מינה. רבי יוסי כבר אמר בהתחלה דאמר רבי יוסי. וכי אינה אל השדה והיא רוצה למוכרה הרי היא מכורה מעכשיו. אז אתה מבין שדווקא גדולה דבת זביני היא קטנה דלה בזביני לא? אלא ודאי רב מאירי, וחיסור ימיך שבחי קטנה, יעשה השליש מה שהושלש בידו. למה דברים אמורים מן האירוסין, אבל מן נישואין, הרשות בידה. למה דברים אמורים, בגדולה, אבל בקטנה, אין מעשה קטנה כלום. אז איפה כל הנפקא מידבר רבי לרב יוסי? אלא חייב להיות שרק גדולה מן האירוסין היא כביניים. שלפי רב מאיר יעשה מה שהושלש בידו. מצווה לקיים דברי המת ולפי רבי יוסי שומעים לה. איתמה, רב רבי יהודה עומר שמואל הלכה כרבי יוסי. רוב אמר רב נחמן הלכה כרבי מאיר. שמצווה לקיים דברי המת. אילפה. היה סיפור שאילפה ורבי יוחנן יצאו לסחורה ורבי יוחנן חזר בו וחזר ללמוד. אבל אילפה הלך לסחורה וכשהוא חזר אמרו לו הנה אם אתה היית נשאר היו בבטח ממנים אותך לראש ישיבה עכשיו מינו את רבי יוחנן אז הילפר רצה להראות שהוא נשאר בתלמודו. אז טל הנפשי באיסקריה דמקוטה. הוא תלה את עצמו על העמוד הזה של הווילון של הספינה. אמר, אי כדעתי דאמר לי מילתא דבי רב חייא ורב הושעיה. אם מישהו יביא לי ברייתא אחת, מהברייתות של רב חייא ורב הושעיה, היינו מהתוספתא. ולא פשיט נא לה ממתניתין, ואני לא יביא לו ראייה, איפה זה כבר עמוז במשנה? נפיל לה מאיסקריה וטבענה, אני נופל מעמוד בטבע. את יאו סבא תנא לי את הברייתא הזאת, כתוב בברייתא. האומר תנו שקל לבני בשבת, פעם בשבוע תיתנו לו שקל. בוצב בודקים ורואים, ניתן להם סלע, הצרכים שלו זה כפול. נותנים להם סלע, אומרים שהוא לא, לא ידע בדיוק את הצרכים. אבל אם הוא אמר בנוסח כזה, אל תיתנו להם אל השקל. אה, פה במקרה כזה, אין נותנים להם אל השקל. ואם הוא אמר, אם מתו, תיתנו לילדים. ואם הילדים ימותו, ירשו אחרים תחתיהם. זאת אומרת, הוא רוצה שיישאר עודף למישהו הבא בתור. אז בן שאמר, תנו שקל. בן שאמר, אל תיתנו אלא שקל. אין נותנים להם אלא שקל. אז שאל הסבא הזה, איפה זה רמוז במשנה? ענה לו אילפא, אמר לו, מאנה רב מאירי של המשנה שלנו. דאמר מצווה לקיים דברי המת. עומר רב חיסדה מרוק וילחס לבן אמר תנו בן שאמר אל תתנו נותנים להם כל צור כמה. אבל מה שאולת איך אתה אומר ככה או קיימלן הלכה כרא מרד אמר מצווה לקיים דברי המת. עונה הגמרא האנה מילה במילה אחרניתא שהמת נותן כל מיני הוראות מה לעשות בנכסים שלו אבל בעד? בוודאי מי נחניך עליהם. ועד אמר אחי לתת להם שקל לזירוזין הוא יודע אתה רצה קצת לדרבן אותם לחסוך ולא לבזבז כסף. שלא יהיו רעב אבל הוא לא רוצה להריב אותם באמת צניאן אוסון, כתוב במשנה בבבא בתרא, הפעוטות מכחן מקח ובמקרן מכר במטלטלין. רש"י אומר בני תשע ושמונה, כבר אפשר למכור. עומר אפרום לא שרנו אלא שאין שם אפוטרופוס. כן, רש"י מציין לפני כן, דווקא במטלטלין, אבל בקרקע, עד שיביאו שתי שערות, או עד שיהיה בן עשרים. עומר אפרום לא שאלנו אלא שאין שם אפוטרופוס, שהאבא של היתומים או הבית דין לא מינו אפוטרופוס, אבל יש שם אפוטרופוס? זה לא. אין מקרן מקח ואין במקרן מחרים, הם צריכים למכור משהו שהאפוטרופוס ידאג להם. מאיפה אתה יודע ממה? אם נקטעני במשנה שלנו אין מעשה קטנה כלום. למה אין מעשה קטנה כלום? כי במקרה שיש שליש אין מעשה קטנה כלום. אומרת המרב, ודיל מאיך אליהי שליש שיינה. אולי השליש, כיוון שהוא ממוקד, אמרו לו, תעשה ספציפית עם הכסף, תקנה שדה, זה יותר חמור מסתם אפוטרופוס. אבל אפוטרופוס, הוא מתעסק עם הצרכים שלהם, אבל כשהם באים למכור איזה חפץ, אולי זה לא מעכב, זה לא נקרא שינוי מדברי המת. אומרת ההמרא, אם כן, ליטני עבד בקטנה, יעשה שליש משהו שלש בידו. מה ההדגשה? מה יהיה מעשה קטנה? כלום. שמע מנש, אפילו בעלמא, אפילו כשאין שליש, אם יש אפוטרופוס, אין מעשה הקטנה, כלום. אדרונלוב, פרק מציאת האישה בלי נדר.